שלום לכולם, ושוב איתכם יוסי, ובתוכניתו yossi.net www.com. היום אנחנו מכינים בורקסים לכבוד היום הולדת של יהב. כמו שאתם רואים, בוששתי בצם, מעבדים את הבורקסים עם מברשת ומכניסים לחום של 180 מעלות שלא יישרף ויתבשל גם מבפנים. בכלל, כמו שאני תמיד אומר, את המתכונים שלי תמיד תוכלו למצוא באתר שלי yossi.net מתכונים. יותר מאוחר אני אכין לזניה, ספגטי, סלטים. אתם כמובן תצטרפו אליי, נדליק גם נרגילה כמו שצריך, ונלמד אתכם גם להכין כוס תה כמו שצריך. המחבת הזה נכנס ישירות, כמו שאמרתי, לחום של 180. ו 40 דקות, 45 דקות זה סביר להניח יהיה אפוי. מצרפים לזה גם ביצים קשות, קצת אפריטיב, שתייה? כן, זה מה שאני חושב עליו עכשיו. כנראה שרק ערק ילך עם זה. אז אתם פשוט הולכים לדלת של המקרר שלכם, שבטח אין אצלכם ערק, אבל אצלי זה חייב להיות. לוקחים ערק אל סולטן, מוזגים 2 כוסיות, גם לטבח גם לצלם, וככה מקבלים חיזוק להמשך. רואה? אנחנו נעביר את זה לצלם מצד שני ונעשה לחיים. עכשיו, מה עוד רציתי להגיד שיהיה היום? זהו, אז יום הולדת של יהב בשעות הערב. אנחנו שוקדים פה על ארוחה בסגנון חלבי, ושיהיה רק בשמחות ובהמון אהבה. ואם אתם צריכים אותי, אתם יודעים איך אני אמצוא אותי, ושלא יעבדו עליכם.